הוא תבוא, קיבלתי, כמו כן פגשתי גם את הדיירים בחוץ. חבש מצד שני. קרוב, יש אנשים בתוך הבית? בטח זה אנשים בבית. מה זה? למה הולכים למכוניות? למה לא הולכים להציל אותם? מה? המטף לא יעזור, לא יעזור המטף. לא יעזור. אבל התקשרתם? לא, תקבל. תביאו צינור מים, תביאו צינור מים. זה יעזור. זה לא יעזור לך. לא תהיה פה. לא יעזור. איך רוצה את המקרקרת? תזהר, תזהר.